רבי עקיבא היה משהו מיוחד. לא היה לו ייחוס בכלל. מה היה סיבת התגיירותו של יוסף, אביו של רבי עקיבא? באותו זמן הרומאים עשו מלחמות רבות על כל הממלכות בעולם. כבשו את כולם, רצחו את האנשים שהחליטו לרצוח ולקחו את הנשים שלהם ואת הבנות שלהם, ופתחו מהם בתי פריצות הכי גדולים בעולם. אי אפשר היה להוציא אותם. הם היו רוצחים את הבעלים, לוקחים את האנשים, שמים אותם שם. ואותו דבר גם נשות ישראל. יש אישה יפה, נכנסים, רוצחים את הבעל, רוצחים את הילדים, לוקחים את האישה, שמים אותה בבית פריצות, וזהו. בעיר לוד היה גר יוסף, אביו של רבי עקיבא עם בית אביו. הוא היה בחור כארזים, גיבור חיל, יפה מאוד. והייתה לידו, הוא היה גוי, הייתה לידו אלמנה אחת יהודייה, שגרה עם הבת שלה. השם של האלמנה הייתה שרה. היא הייתה יפה מאוד. וכל פעם יוסף, הגוי, היה בא מפתה אותה. בואי, נו, תסכימי, בואי נתחתן. ואומרת לו, לא, אתה גוי, מצטער, אתה... אמר לה, טוב, אני אתגייר. אמר לו, לא, אני רוצה להתחתן רק עם יהודי מבטן ולידה. יום אחד, קיבלה המשטרה החשאית הרומאית מידע שיש אישה יפה אלמנה בלוד. פלוגה של רומאים נכנסה, פרצה את הדלת, תפסו אותה ואת הבת שלה, לקחת אותם למקום של הפריצות. כשיוסף ראה את זה, רץ מהר, ניסה להציל אותה, אמר, אני אבוא, ישלם לכם, כמה אתם רוצים, עזבו אותה. היא, כלום, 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 כלום. לקחו אותה לאותו בית פריצות שפתחו, שהגיע לשם הממונה, כשהוא ראה את היופי של שרה הזאת, הוא נבהל. אמר, זאת לא משאירים אותה פה בארץ, בלוד. שולחים אותה לרומא, שם יש את ה-VIP של הבתי פריצות. שם של השרים, של המלכים. התחילו להעביר אותם לרומא, מרוב הצער והעוגמת נפש שהיה להם, הם חלו, גם שרה וגם ביתה. שתיהם היו יפות מאוד, חלו. שמו אותם שם בידי הרופאים, ויוסף, כשגילה את זה, התחיל לבוא ולעבור. ולעקוב אחריהם בכל מקום איפה הם נמצאים. הגיע לבית חולים, כיוון שהוא היה אדם עשיר, אדם גיבור, אז נתנו לו להיכנס לכל המקומות. יום אחד הוא יוצא מהבית חולים, הוא רואה פלוגה של חיילים, ביניהם הוא רואה אחד מכובד, הוא מסתכל, זה הבן של המלך, הבן של המלך הרומאי. לאן אתם הולכים? מה מלחמה? עכשיו תראו לו, לא הולכים לצוד. לצוד, כמה צבעים, עריות, חיות טורפות. אז הוא רץ מיד לבן של המלך, אמרו, תקשיב, אני מיוחד בצדה. תסכים שאני אבוא ויצוד איתכם ביחד? אמר לו, כן. הוא ציווה, תביאו לו איזה סוס, תביאו לו קשת וחיצים, יאללה, דוארים לתוך היער. הם נכנסו לתוך היער, פתאום הם רואים להקה של עריות. להקה של נמרים, רעבים, שואגים, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. איך שהם ראו את זה? איזה סייעתא דשמיא. ישר, כיתרו אותם, כלבים, עניינים. התחילו לרדוף אחריהם, האריות בורחים, הנמרים בורחים, בנייה אקשן בלגן. הבן של המלך גם התחיל לרדוף. תוך כדי הסוס שלו נתקל באיזה שורש של אילן, נפל מעל המרכבה והתעלף. כל הפלוגה לא שמה לב. המשיכו לדור לתוך היער, אריות, נמרים. באותו רגע, בדיוק איך שהוא נפל, מאחוריו היה יוסף, שרחב על הסוס. איך שהוא ראה שבן המלך נופל, מיד רץ, הרים אותו, הקים אותו, לקח אותו, הוציא אותו מהיער, לקח אותו לאיזה נהר, החיה אותו. בן המלך מתאושש, פוקח את העיניים, שב אל ההכרה, פתאום הם רואים איזה נמר ענק מתקרב אליהם. באותו רגע יוסף שלף את החרב של הבן המלך, התנפל על הנמר, הרג אותו. באותו רגע בן המלך התחיל לפקוט, אמר לו, אני חייב לך את החיים שלי פעמיים. התחיל להתקדם לארמון, לבד. כל הפלוגה, סוף סוף צדה את האריות, את הנמרים, את כל הדובים, את הכל. פתאום הם נזכרו ש... איפה בן המלך? הם נלחצו, התחילו לחפש ביער, בלגן, עניינים, בא. לא מוצאים. חזרו לארמון, אמרו לו, בוא נביא פלוגה.
ואבא שמע את זה, המלך הרומאי שמע את זה, נכנס לך פאניקה, אמר אני אשחוט את כולכם, אני ארוג את כולכם, איך עזבתם, איזה מין משמר אתם? שלחו פלוגות חיילים, אחרי כמה דקות פתאום הגיע יוסף, עם הבן המלך מדדה לאט לאט מתקרבים לארמון, אבא בכה, וואו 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 וואו, הוא סיפר לאבא שלו את הכל, ואמר לו, תקשיב, אני חייב לך את החיים של הבן שלי, איזה דבר אתה רוצה שאני אעשה בשבילך, תקבל. אמר לו יוסף, תקשיב, לקחו אישה אחת מלוד, היא הייתה שכנה שלי, ואני רוצה להתחתן איתה. חטפו אותה, לקחו אותה לפה, מרוב צער היא נכנסה פה לבית חולים, חכים שהיא תבריא ולהכניס אותה שם לבית הפרוצות, ולכן אני מבקש, בבקשה, תמורה אחת, לקחת את האלמנה לאישה ברשות המלך, וגם את הבת שישחררו, ונחזור חזרה לארץ ישראל ונגמור. הביאו את הכל, צו מלכותי, הוציאו את שרה ואת הבת שלה מהבית חולים, נתנו לה הרבה מתנות לכבוד השידוך. והיא, אותה שרה, התחילה לבכות כשהיא ראתה את המלכה. אמרה לו, תקשיבי, הגזרה הנוראה הזאת על עם ישראל היא גזרה נוראה, ולא רק על עם ישראל, אלא לכל המין האנושי. לשחוט את הבעלים ואת הילדים ולקחת, את יודעת מה זה? והתחילה לתאר לה את זה. איזה אכזריות, איזה נורא, כמה נשים מתאבדות כדי לא לעבור, ואיך אונסים אותם, ואיך זה. המלכה התחילה לבכות, ואמרה לה, תקשיבי, אני אפעל לבטל את הגזרה שכל היהודיות, לא רק שלא ייקחו אותם, אלא כל היהודיות שכבר נמצאות, או אפילו אם יש כאלה שרוצות, לא יהיה להם אישור לבוא ולהיכנס למקום הזה. שרה הצליחה לבטל את הגזרה, שיצאו מבית המלך, יוסף שאל אותה, מתי אנחנו מתחתנים? היא אומרת לו, תקשיב, אני מעריכה אותך, מה שעשית בשבילי, אפילו אני אוהבת אותך, אבל אני נשבעת, אני לא יכולה להתחתן איתך שאתה גוי. כי אם אתה נשאר גוי, מה ההבדל אם אני בבית הפריצות, עם מלכים, שרים, גויים, או איתך? רק אם תתגייר, אני מוכנה. צריך לקבל לעצמך גיור, ואז עוד שנה ללמוד תורה. הלאה, עכשיו בכלל הרגת אותי. ללמוד תורה? שכנעה אותו, קיבל על עצמו. הלך, התחיל ללמוד, קיבל, התגייר, מעל וטבל, ובמשך שנה לומד תורה, והיא עוד לא מתקרבת אליו. יום אחד הרב שלו בא ומלמד אותו דבר מופלא, שגם אדם שמתגייר צריך שהכוונה של הגירות שלו שהיא תהיה לשם שמיים. אדם לא יכול לבוא ולהתגייר בשביל כסף, בשביל זהב, זה לא מיסיונרים פה. אדם צריך לבוא להתגייר גם לא לשם אישה. איכשהו שמע את זה, התחיל להחביר, קיבל לחץ נורא, ואז אומר לו, כבוד הרב, מה זה? הרי אני התגיירתי, התחלתי את כל התהליך, התחלתי גיור, טבלתי, מלתי, עכשיו אני לומד תורה בשביל שרה. הוא חשב ככה ואמר, זהו, אני מוכן לוותר עליה, העיקר שלא יהיה לי איזה חיסרון בגיור שיגידו שהתגיירתי בשבילה. איך שהיא שמעה את זה, היא נבהלה. רצה מהר לרבי דוסה בן ארקינס. סיפרה לו, רבי, מה? מה? הוא בא וקרא לו. והוא בדק האם הגירות שלו אמיתית או לא. אחרי שהוא בדק שבאמת אמיתית, עד כדי כך שהיה מוכן לוותר עליה, אמר לו, תתחתן איתה. אין לך שום פגם בגירות. אחרי 24 חודשים, התחתן יוסף עם שרה. מזה נולד רבי עקיבא. וברבי עקיבא בגיל שנתיים, אמא שלו הצדיקה הזאת שרה נפטרה. אבא שלו, מרוב צער, שאהב את אשתו, חלה ומת. אישה עברייה שהייתה קרובה לאמו, היא הייתה משרתת אצל כלב סבוע. העשיר הגדול בירושלים. אז היא אמרה, בוא אני אאמץ אותך.
קל בסבוע ראה שהוא בחור פיקח. מה אתה יודע לעשות? יש לנו עבודה לא קשה, לראות את הצון, לקחת אותם, להחזיר אותם שלמים. אתה חזק, תתאמן. רבי עקיבא היה חכם גדול. הוא מעצמו למד חוכמת הטבע, גידול הסבים והאילנות, איך זורעים, איך קורמים לבריאות של בעלי חיים. ישב, למד את כל הדברים הללו, אבל שום מילה תורה. מדי פעם הוא היה נכנס לבית קל בסבוע, רואה תלמידי חכמים שמגיעים לבית של קל בסבוע, הבוס שלו עשיר, ואיזה כבוד הוא מקבלים. לא עושים כלום, מקבלים כבוד. והוא עובד כמו חמור, והוא עובד כמו אתון, מהבוקר עד הלילה, וקל בסבוע, בסדר, תודה רבה, אומר לו. ומה הם עושים? רק מדברים. זה גרם לו כל כך שנאה, ולכן הוא אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם והשכן הוא כחמור. יום אחד הוא הלך לראות את הצון, זה היה בתקופת תמוז. היה לו מימייה של מים, קד מים לשתות. כשהוא התרחק מהעיר עם כל הצון, נפל ונתקל במשהו, הקד של המים שלו נשבר. טוב, הוא אמר, יש פה כמה מים באזור. הלך לכל המים באזור, הכל אחור. הכל עם חיידקים, עם תולעים. אמר, טוב, אני אחכה, מישהו יעבור פה, יש להם קד של מים, נבקש, כוס מים, מה הסיפור? עוברים משלחת הראשונה, או, מה נשמע? עקיבא, מה נשמע? הוא תקשיב, אתה יכול להביא לי כוס מים, אני צמא מאוד. לא, מה, אתה תדאג לעצמך, מה, אני צריך את זה. לך לעיר, תקח לבד. עבר קבוצה שנייה, שכנים שלו. כמובן, כל הברנג'ה, כל החבר'ה, כל עמי הארץ. אתם יכולים להביא לי קצת מים, אני צריך להישאר פה עם הצון, אני לא יכול עכשיו לבוא. כלום לא מביאים. קבוצה שלישית, אף אחד לא מביא לו, והוא מכיר אותם. כשעברה שערה רביעית, היה שמה חנניה, אבא של רבי יהושע. כל השערה התעלמה ממנו, ורבי יהושע התחיל לקרוס עליהם, אתם לא מתביישים, יש פה יהודי צמא, אתם לא מוכנים לתת לו. ישר הוא ירד עזב את השערה. ירד, נתן לו לשתות כמה שאתה רוצה, נתן לו לאכול. שאל אותו רבי עקיבא, תגיד לי, סליחה שאני שואל אותך, אבל למה אתה התייחסת אליי ואף אחד לא? אמר לו, תקשיב, אני חנניה, אבא של רבי יהושע. הוא תלמיד חכם. התורה שלמדתי ציוותה אותי לרחם על כל אחד ולגמול חסד עם כל אחד. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. לימים אמר את זה רבי עקיבא. ואז רבי עקיבא חשב ואמר, וואי, איזה טיפש אני. אני שונא תלמידי חכמים, תאר לך שגם חנניה הזה היה עם הארץ, הייתי מת פה. כל החברים שלי, עמי הארצות, אף אחד לא הסכים לתת לי מים. חנניה לא מכיר אותי. מה הייתי עושה? יום אחד הוא עבר על אבן אחת, שהייתה סמוכה לבאר מים, והוא ראה שיש בה בור, חור גדול. הוא שאל את האנשים, מי עשה את החור הזה בתוך האבן הגדולה הזאת? אמרו לו, מה? זה לא אנשים. זה טפטופים של המים. הם עושים את זה. ואז הוא חשב, רגע. אם מים יכולים לחדור בתוך האבן, התורה לא יכולה לחדור בי? אפילו שאני בן 40, אפילו שאני, יש לי ילד בן 10, אחרי כמה זמן אשתו נפטרה, ואז הוא אמר, עוד יותר אני לא יכול לבוא וללמוד תורה. והוא היה בוכה, מי יטפל בו, מי יטפל בילד. ואז הגיע הסיפור שהגמרא מספרת בגמרא בכתובות, דף ס"ב עמוד ב', שרחל ראתה את רבי עקיבא, את עקיבא אז, שהוא צנוע ומעל, יש לו מידות טובות. ואז היא אמרה לו, תקשיב, אני מוכנה לקחת אותך, אפילו שאתה כבר היית נשוי, אתה אלמן, עם ילד בן 10. בתנאי שתלך ללמוד תורה. וכמה צער, וכל בסבוע שמע את זה, אמר, למי הלכת? למשרת של הצון שלי, זה שהיה אוסף את הגללים שלהם, זה שבעצם לוקח אותם וחולב אותם. יש לך את גדולי ירושלים, את גדולי הדור, מה עשית? גירש אותה מביתה, גירש אותה מהנכסים, נדר נדר שהוא לא נותן להם פירור. התחתנו בשקט, והיו גרים בתוך מקום של תבן. איפה שהסוסים נמצאים. נרדמו, הגיעו שודדים, גנבו להם את כל הרכוש שעוד נשאר להם. מתעוררים, אין להם כלום, רק מה שעל הגוף שלהם. איזה צער. כמה ימים הוא היה איתה, ואז אמרה לו, לך תלמד תורה. אני
הולכת לנקות בתים, אני הולכת לגזור את השערות שלי, למי שרוצה שערות, להכין ממנה פאות, להכין ממנה סלים, לא משנה מה, אני אסתדר עם הבן שלך, זה אפילו לא הבן שלה, אני אגדל אותו, הכל, רק לך תלמד תורה. הוא הלך ללוד, אצל מלמד תינוקות, ושאל איפה כאן מתחילים ללמוד א' ב'. אמרו לו כאן, הוא נכנס, רואה הרבה ילדים, אמר, טוב, אני אביא את הבן שלי. אני אביא גם אותו. יושב עם בנו, הבן מחזיק בצד אחד את הלוח של האותיות, רבי עקיבא, עקיבא, מחזיק בצד שני ולומדים, א', ב', ג', ד', המלמד תינוקות הזה היה אדם צדיק. כשהוא ראה אדם מבוגר מגיע בן 40 ללמוד, כאב לו הלב, כאב לו הלב. התחיל לפקוט, לפקוט. שהתורה תיתקע לו בראש. כמה זמן עד שהבן אדם הזה יתחיל ללמוד אותיות? אחר כך קמץ א', קמץ ב'. ובאמת התקדמה התפילה, ובמשך שתי שנים למדו את כל התנ"ך. אחרי שגמרו ללמוד את התנ"ך, הוא הלך אצל רבי אליעזר הגדול ואצל רבי יהושע בן חנניה. שבעצם זה היה הבן של אותו חנניה שנתן לו את המשקה, את המים. למד אצלם בשקידה עצומה 12 שנה. אחרי 12 שנה הגיע לביתו. הגיע לבד. הוא שמע את אחד השכנים שאומר לאשתו, טוב מאוד מה שאבא שלך עשה לך. טוב מאוד, תסתכלי איזה עניות. אין לך אפילו בגדים, כולך קרועה. את לא מתביישת. הלכת. עם מי הלכת? עם השפל שבאנשים. את יודעת, אני מכיר אותו, את עקיבא הזה. את יודעת שהוא שונא את עמדי חכמים. ואני שמעתי אותו באוזניים שלי, אומר, אם הוא יתפוס את גדול הדור, הוא ישבור לו את השיניים. ישבור לו את העצמות. למי הלכת? את חושבת שהוא נאמן לך בכל ה-12 שנה האלו? רבי עקיבא נעצב, נעצב. שומע כל דק של אשתו, שאומר, תקשיב, אני מכירה את עקיבא. אם הוא שומע לי, אני מוכנה להקריב עוד 12 שנה, חיי עניות, רעב, מחסור, העיקר שהוא יישב עם התורה. רבי עקיבא שמע את זה, לא נכנס לתת איזה סתירה על השכן הרע, על המקום, הסתובב, חזר לבית המדרש. כמה זמן? כמו שאמרה לו אשתו. 12 שנה. ואחרי שהרבנים שלו רואים שהוא כל כך גדל בתורה, הם מחליטים להגיד לו, תקשיב, רבי עקיבא, אתה יכול להיות מנהיג לבד. לך תפתח ישיבה. הוא פותח ישיבה וכולם שמעו על הגאון האדיר הזה, רבי עקיבא. מחליטים לבוא ומגיעים אליו 24,000 תלמידים. אחרי 24 שנה הבין רבי עקיבא, זהו, רחל אמרה לי, עוד 12 שנה, עכשיו אני צריך לחזור. בוא נחשוב, כשמגיע גדול הדור, האיש עם הישיבה הכי גדולה בעולם בהיסטוריה, כל המודעות, כל ה... הכל, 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 גדול הדור מגיע, גדול הדור מגיע. כולם יוצאים לראות את התנא הקדוש, שהוא מגיע רק עם 24,000 תלמידים. כל העיר, דגלים, חצוצרות, כל גדולי הדור, כל העשירים, ביניהם גם קל בסבוע, שהוא בכלל לא יודע מי זה. ורחל יוצאת, וכשהיא מגיעה לשם, רואה המון המון גברים. איך היא מגיעה לרב רבי עקיבא שמוקף ב-24,000? היא מתחילה להידחף לאט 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 לאט. רבי עקיבא היה הולך בראש, אף אחד לא היה עוקף אותו, כי אסור ללכת לפני הרב. אבל היו המון אנשים, וכשרבי עקיבא רואה אותה, כמה תלמידים ראו. וכשראו אישה קטנה, רזה, בגדים שחורים, חשבו איזה תימהונית. ישר דחפו אותה, לכי מפה! לכי מפה! כאן זה לא עזרת נשים. מה, צריכה נדבה? שמו לה איזה כסף ביד, לכי! לא, אני רוצה להגיע לרב. ברגע שראה אותה רבי עקיבא, עצר. גדול הדור, עם 24 שנות תורה, 24,000 תלמידים, עשרות אלפים שיוצאים לכבודו, כולם עוצרים, והוא מסתכל עליה ואומר, שלי ושלכם, שלה. זאת היא האישה שבזכותה
יש את כל התורה שבעל פה. יש את כל המשניות. יש את כל התלמודי תורה. יש את כל הישיבות. ויש את כל ה-24,000 תלמידים. בינתיים, קל בשבוע, שומע שגדול הדור הגיע. הוא מבקש פגישה. ואז הוא אומר לו, תקשיב הרב, אני באתי לבקש היתר לנדר. אמר לו, איזה היתר לנדר? אמר לו, לפני שנים, לפני 24 שנה, אשתי, הבת שלי התחתנה עם איזה אחד, קוראים לו עקיבא. היי, היי, מסכן, מסכן, מסכן. לא רק שלא מטפל באשתו, עזב אותה, הבת שלי חיה ברעב, הבת שלי זה, זה. אמר לו, ומה אתה רוצה? אמר לו, נדרתי אז, לא לתת לה כלום. אמר, אבל כמה אני יכול? 24 שנים, אני מוכל את הלב שלי. שאל אותו רבי עקיבא, תגיד לי, אם היית יודע שאותו עקיבא הזה יהיה כמוני, גם אני השם שלי עקיבא, יהיה רבי עקיבא. אמר לו הרב, אם הייתי יודע שהוא יודע משנה אחת, משנה, משה קיבל תורה מסיני, פסוק אחד, לא הייתי נודר. אבל הבן אדם הזה לא יודע כלום, לא יודע אפילו להתפלל. אמר לו רבי עקיבא, אני אחת שלך. על המקום קל בסבוע, נפל, נשק לו את הרגליים, ונתן לו 50% מכל ממונו. אחרי שקל בסבוע נתן לו 50% מממונו, הלך לבני ברק. שם הוא בנה ארמון גדול ורחב ידיים עם כל הפינוקים שיש, כדי שיבואו מכל העולם ללמוד אצלו תורה. יש שם חדר אוכל ומקומות ומיטות. ומכל העולם הגיעו אליו ללמוד תורה. ורבי עקיבא, למרות שהוא בא ולומד תורה, למרות שהוא צריך אין סוף כוח להחזיק את הישיבה, הוא ממשיך לעלות ולהתעלות בתורה, בקדושה נוראה, ועולה ומתעלה ועולה ומתעלה. יום אחד רבי עקיבא יוצא מחוץ לעיר, הוא רואה מחזה מבהיל, מחזה שלא מעל מעדן, שלא מהעולם הזה. הוא רואה אדם קרוע, לבוש בגדים שחורים, כל הגוף שלו צלקות, כל הגוף שלו נורא, שחור כפחם, והוא מחזיק על עצמו עצים, והוא רץ, רץ, רץ כמו סוס. אומר לו, תעצור. הוא לא עוצר. רבי עקיבא אומר, אני גוזר עליך, תעצור. עצר. אומר לו, תקשיב, מה אתה עובד כל כך? אם יש לך בעלים שכל כך מעביד אותך בפרך, אני אפדה אותך. אני אקנה אותו ממך, ותלך לחיים טובים שלום. אם זה בגלל שאתה עני, אני אעשה אותך עשיר, עזוב. אמר לו, בבקשה ממך, אל תעצור אותי, אל תעצור אותי. הממונים האלו עליי, התכעסו עליי. אמר לו, מי זה הממונים האלה? אמר לו, תקשיב, אני מת, אני לא אדם מהעולם הזה. כל יום שולחים אותי לחטוב עצים ושורפים אותי בהם ומחיים אותי מחדש. כל יום מחיים אותו מחדש. שולחים אותו לחטוב עצים ושורף אותו. אמר לו, תקשיב, מה אתה היית? מה אתה היית בעולם הזה שהיית חי? אמר לו, הייתי גבאי מס והייתי לוקח מיסים רק מהעניים. חונק אותם, הורג אותם. כמה אנשים התאבדו, כמה אנשים הצטערו, כמה אנשים הרס להם את השלום בית. אמר, העשירים? תחנף אליהם. תנו לי בקשיש, אני אסתדר. וזה חוץ מכל העבירות הנוראות שהייתי עושה. שמעת בשמיים, אם יש לך איזה תקנה? אמר להם, שמעתי דבר שאין סיכוי שיקרה. אם היה לי בן עומד בציבור ואומר קדיש, והקהל עונים אמן יש אמר רבה מברך, יוציאו אותי מהמוות הזה, ואז אני אזכה להיכנס לגיהנום. אבל אין לי בן, מה אני אעשה? אמר, יכול להיות שיש לי משהו, אני לא יודע, בן או בת, כי כשהוא מת, הוא השאיר את אשתו מעוברת. אומר, וגם אם הוא הוליד הבן, הבן הזה, איך גודל? אני הגעתי ממשפחת פשע. אמר לו רבי עקיבא, תקשיב, מה השם שלך? אמר לו, השם שלי זה עוקבה. מה השם אשתך? שושיבה. מה השם העיר שלך? לנוקה. אמר רבי עקיבא, אני הולך ומחפש. הולך רבי עקיבא ממקום למקום. לא שמע על העיר הזאת בכלל, לנוקה. ממקום למקום, ממקום למקום, ממקום למקום, עד שהגיע לעיר שלו. שאלו אותו, תקשיבו, אתם מכירים אחד בשם עוקבה? אמרו לו, הוא עם מח שימו וזכרו, שישרפו עצמותיו בגיהנום.
אמרו לו, אתם מכירים את שושיבה? אמרו לו, יימח שמה וזכרה. אמר לה, יש לו בן? נולד לו בן? אמרו לו, כן, נולד לו בן. והיא השושיבה הזאת, המרשעת, אפילו ברית מילה לא עשתה לו. זורקת אותו ברחוב כל היום. ילד עזוב. וכמובן, הוא גונב, הוא עושה את הכל, כולם מפחדים ממנו. הלך רבי עקיבא, תפס אותו, שכנע אותו, עשה לו ברית מילה, והושיב לפניו ללמוד תורה. ולא היה סובל עול תורה. לא מסוגל ללמוד תורה, לא קפיצים, היפראקטיבי, לא יכול ללמוד. כל מה שרבי עקיבא היה מלמד אותו, א', זה א', זה א', זה א', יום שלם א'. למחרת בא ללמד אותו ב', הוא שואל אותו, מה למדנו אתמול? מסתכל עליו כמו עיני עגל. לא יודע. לא יודע. עוד פעם, רבי עקיבא ראה אפשר ללמד אותו תורה. מה עשה רבי עקיבא? ישב עליו בתענית 40 יום, והיה בוכה בכל יום ומבקש עליו רחמים. אז הוא בכה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבטחתי לאבא שלו, לנשמה של אבא שלו, שאני אוציא אותו. בבקשה, תפתח את הלב בתורה של אותו ילד, בן שושיבה ועוקבה. מיד נפתח ליבו ונהיה לב טהור. ובימים מועטים, תוך כמה ימים לימד אותו ברכות, קריאת שמע, תפילה, ולקח אותו לבית כנסת הגדול, אמר לו, אתה תהיה חזן. העלה אותו להיות חזן, כל הקהל ענו אחריו קדיש, אמר אמן, אמן יש אמר רבה. באותו רגע, הוציאו את אביו מהדין הזה, והגיע אל רבי עקיבא ואמר לו, תנוח נפשך כמו שהנחת את נפשי, והצלת אותי מאחד מדיני הגיהנום הקשים. סיפור נוסף, שזה לא מובא בתלמוד או במדרשים, שמביא את זה שמה במחלת אבות, בסוף עמוד רשת תו. הוא ראה בספר אחד סיפורי מעשיות על רבי עקיבא שהלך לאשקלון. יום אחד יצא ליער להתבודד כדרכו בכל יום, והוא מוצא שם פתאום איש אחד ערום ויחף וראש פרוע. ולפניו יש קד קדול, כולו מלא דינרי זהב, והוא יושב סופר את המטבעות שלו. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא מפסיק רגע אחד, והוא מזיע בכל הגוף, מסריח. ופעם בכמה זמן הוא צועק, וואו, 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 צועק. שאל אותו, מה אתה? מי אתה? מה אתה צריך? לא התייחס אליו. רבי עקיבא ראה ברוח הקודש שהוא אחד מהמתים שנענשים על אבונותיו. והוא ראה שיש עליו מלאכי משחית שמרביצים לו כדי לבוא ולמהר את הספירה של הכסף. רבי עקיבא גזר עליהם, תעצרו אותו, תעצרו, אל תקביצו לו, שנייה אני רוצה לדבר איתו, עם הנשמה הזאת. ואז אותו האיש אמר לו, מה רבי, מה אתה רוצה? אמר לו, תסביר לי מי אתה ומה עם אבונותיך. הוא התחיל לפקוט, ואמר לו, תקשיב, תקשיב. אני נקרא יעקב האשקלוני, הייתי עשיר ובעל נכסים רבים. 5 שנים עבר מזמן שהוא מת, והוא נתון יום ולילה במשפט הקשה הזה. לספור כסף וזהב כל היום, והם נותנים לו מכות רצח, בלי אפשרות לנוח. שאל אותו רבי עקיבא, למה? למה קיבלת כזה עונש? אמר לו, מכיוון שבחיים שלי הייתי טורח ויגיע לאסוף כסף וזהב בכל רגע, במקום לעסוק בתורה. ומה הייתי עושה? היה לי זמן רגוע מהעבודה? מוציא את כל השטרות שלי, סופר את הדולרים, סופר את הזהב שלי, סופר את הכל. יש לי, מספר לו, יש לו 5 בנים. לא לימדתי אף אחד תורה. רק כל היום כסף זהב, כסף זהב. כל הבנים שלו עמי הארץ, ועל זה הוא נענש בעולם העליון בעונש קשה. שכמו שהיית כאן בעולם הזה כל היום סופר כסף, אתה כל החיים, כל המוות שלך, תספור כסף וירביצו לך מכות רצח. שאתה לא תוכל לעצור לרגע אחד מספירת הכסף והזהב שהיה לך. אומר ועוד יותר, הכסף והזהב הזה, הוא מריח מהם סירחון נורא. והוא חייב לגעת בזה ולמשמש בכל מטבע כמו שהוא היה עושה בחיים שלו. אמר לו רבי עקיבא, תקשיב, שמעת, שמעת, מתי תסיים את העונש הזה? מה לא כן שמעתי מתי שהכסף שהשארתי כאן בעולם הזה ייגמר? אז אני אכנס, יצא מהגיהנום הזה.
אמר, אבל אין לי סיכוי. למה? קודם כל, יש לי מיליארדים של דולרים. מיליונים. ודבר שני, הבנים שלי, אם תבוא תבקש מהם לתרום לצדקה, הם קמצנים יותר גדולים ממני. אמר לו, אל תדאג, אני אלך לבנים שלך, אנסה להחזיר אותם בתשובה. עוד פעם נזכר, מי זה? רבי עקיבא, התנא הקדוש, קודש הקודשים, משה רבנו אומר, יש לך אדם כזה ותיתן, אתה נותן תורה על ידי, יש לו 24,000 תלמידים, והוא מחפש עכשיו מי הם הבנים של יעקב האשכולונאי. הוא רואה באמת חמישה בנים, כל אחד יושב לו בטירה, עם שומרים, כלבים. אומר להם, תכנסו את כולם, יש לי דבר סתר להגיד לכם. כולם מגיעים, גדול הדור, מכבדים אותו. במיוחד שהוא גם היה עשיר. אולי רוצה להגיד להם איך עושים עוד כסף. ואז הוא התחיל לתת להם מוסר. ראיתי את אבא שלכם, אתם לא יודעים. תגיד לי, נו, אתה באת להפחיד אותנו, אתה דתי, עזוב אותנו, לך אתה עם הישיבה שלך, עזוב, יש לך כסף? יש לך משהו לתת לנו כסף? דבר איתנו. אמר להם, אין בעיה, אם אתם רוצים, אני אראה לכם את אבא שלכם. בואו מחר, בשעה הזאת, ליער, תראו. עזוב אותך, נו, מישהו חזר משם, בוא נראה. הגיעו כולם. ביקש הקדוש ברוך הוא, מהקדוש ברוך הוא לפקוח את עיניהם, והם רואים את אבא שלהם. צורח ביסורים, מקים אותו מכות רצח, והוא סופר את הכסף, סופר. והוא מתחנן אליהם. בבקשה, תיתנו את הכסף הזה לצדקה, כי כל זמן שאני כאן, שיש את הכסף הזה בעולם ממני, אני נענש מוות. הם ראו את זה, אמרו לו, תקשיבה, אבא, אני לא יודע מי אתה, אבל אתה כבר מת. עזוב אותנו, אנחנו היורשים שלך, אל תבלבל לנו את המוח. למה אנחנו צריכים לשמוע לך בגלל שאתה מקבל מכות? רבי עקיבא הבטיח לו, אל תדאג, אני אנסה שוב פעם. רבי עקיבא נכנס אחריהם, מנסה להתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לי רעיון. הוא נכנס לעיר דרך שער אחד, והאחים בשער אחר. באותו הצד שרבי עקיבא הלך, היה שם נהר גדול, ובת המלך הייתה רוכבת על הסוס, מטיילת על שפת הנהר. פתאום הסוס עשה איזה קפיצה, העיף אותה ישר לנהר. רבי עקיבא, אפילו שהוא היה גדול הדור, אבל בעבר שלו 40 שנה היה עם הארץ, היה יודע מה זה שחייה, היה יודע איך לשחות, ישר קפץ ראש, הציל את בת המלך. מיד הגיעו כל האנשים, בוא, רבי עקיבא הציל את הבת של המלך. לקחו אותו לבית המלך. באותו זמן, בן המלך, כשהוא שמע שהבת שלו טבעה, שהאחותו טבעה, הוא ישר רץ על הסוס להציל אותה מהנהר, מאיפה הוא יצא מהשער של אותם החמישה העשירים, שהם נכנסו. והוא דחף אותם והם החזירו לו. והוא מהר דילק, כשהם ראו ככה שהוא דוחף אותם, לא הכירו שהוא בן המלך, התנפלו עליו, נתנו לו מכות. בינתיים המלך שומע שהבת שלו טבעה והבן שלו פצוע. כזה דבר. הוא נבהל כולו. מה זה? מי עשה את הדבר הזה? מה זה הכללה הזאת? הבת טבעה. ואחרי כמה דקות פתאום מגיע הבת עם רבי עקיבא. והבן על הלונקה. מה קרה? סיפרו לו. שר המלך קרא להם. אמר להם, קודם כל, הדין שלכם זה גזר דין מוות. רבי עקיבא ביקש עליהם רחמים. אמר המלך, טוב, תצאו מגזר הדין מוות, אבל כל הכסף שלכם הולך לחופשי, הולך אליי. אז רבי עקיבא אמר לו, תקשיב, האם אתה מסכים שאת הכסף הזה אני אקח ואני אחלק לתלמידי חכמים, ליתומים, לאלמנות? אמר לו, תיקח. באותו רגע אותם החמישה בנים נהיו עניים מרודים. אין להם בית, אין להם נכסים, אין להם כלום. והם הגיעו לרבי עקיבא, בבקשה, תעזור לנו, תן לנו משהו לאכול. אמר להם רבי עקיבא, אתם לא תקבלו כלום אם אתם לא הולכים ללמוד תורה. אם אתם נכנסים לכולל, אני מממן אתכם כמה שאתם רוצים. כמה שאתם צריכים. בעל כורחם נכנסו ללמוד תורה. כמה ימים אחר כך הגיע אליו אותו בן אדם, הוא רואה אותו יפה. אומר לו, מיום שנכנסו בניי לתורה, ומיום שכל הנכסים, התחילו לחלק אותם לצדקות, התחילו להקל לעונשי, עד שברגע שנגמרו כל הנכסים, נכנסתי לגן עדן. פתח רבי עקיבא ואמר, ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ. נפשי זרוי אליך.
אהובה, אחיי ואחותיי היקרים, מי שעוקב אחרי הפעילות של ארגון בעזרת השם, רואה שארגון בעזרת השם הרים קמפיינים ענקיים של עזרה לזולת. לא רק עניינים רוחניים, אלא גם בעניינים גשמיים. מגיעים אלינו מקרים קשים מאוד שאי אפשר לעמוד מנגד. אם זה יתומים, אם זה אלמנות, אם זה נפגעי טרור. כן, מהטרור האחרון שהיה. מגיעים אלינו מקרים אין סופיים. שאנשים אין להם מה לאכול. מגיע יום שישי, אתם בבית יש לכם פלטה של שבת, קניתם עוף, קניתם בשר, שתייה במקרר, חלות, הכל מוכן, המפה הלבנה, הנרות עם השמן דולקים, ויש בית שלידכם, יש שכנים שלכם, או באזור שלכם, או באזור ליד, או בעיר שלכם, או בעיר ליד, שיושבים ובוכים, כי אין להם מה להאכיל את הילדים שלהם. אין להם לא בשר ולא דגים, לא חלות ולא יין, אפילו לא מפה לבנה, אך ורק עצבות, כאב ושכול. ארגון בעזרת השם לא יכל לעמוד מנגד, וחוץ מכל הקמפיינים הגדולים שעשינו והצלחנו בעזרתכם, בסייעת הדשמיה, שאתם הייתם השליחים הנאמנים, בחגים לעזור לכל כך הרבה אנשים, לעשרות אלפים של אנשים מכל רחבי הארץ ואפילו העולם, אנחנו רוצים לעזור להם גם בשבת, שכשיגידו שלום עליכם על אחי השרת, שיגידו מזמור לדוד השם רואי לא אחסר, הם לא ירגישו את החיסרון, הם לא יראו את החיסרון. תורמים היקרים, ממש ממש תודה רבה, שימחתם אותנו מאוד, שיהיה לכם שבת שלום ומבורך. תודה לכל העוזרים שעוזרים לי ולמשפחה שלי, בשבתות ובחגים. תודה שהבאתם לנו את כל האוכל הזה, ואני רוצה להגיד לכם ש... בזכותכם היה שפע, שפע בשבת. שיהיה להם שבת מלאה ומבורכת בכל טוב שבעולם. תורמים יקרים, הגעתי כאן לבית עם משפחה, אנשים מקסימים. הם רוצים להודות לכם וגם לספר לכם את המצב, למה אנחנו בעצם מתעסקים עם המפעל חסד הענק הזה, ופה לידי. תודה רבה לכם, השם ישמור אתכם ויברך אתכם. תודה על העזרה, לפעמים אין לנו מה לאכול בשבת, אפילו דג או עוף. אני יכולה להגיד שיום אחד האישה המקסימה הזאת פנתה אליי, יש לה בעל שהוא חולה סכרת, והיא אומרת לי, טל, לא עלי מה לי להכין לו, הוא אכל ספגטי על הבוקר, וספגטי זה אפילו מאכל שהוא לא טוב לחולי סכרת. תורמים יקרים, אתם לא יודעים מה אתם עושים עבור המשפחות האלה, האישה פה עם דמעות בעיניים. אפילו אתמול בערב אני הולכת לישון בלי אוכל, ואני גובעת מרעב, אני מחכה עד שהשם ישלח לי איזה לחם, משהו. איזה עצוב זה, זה פשוט עצוב. אז תורמים יקרים, חייבים להמשיך בעשייה, לעזור לארגון בעזרת השם עם התרומות, כדי שנוכל להמשיך ולתת להם לאכול. אנחנו מטפלים באנשים שהם לא בקו הבריאות, אנחנו עוזרים לאנשים נכים וחולים. בבקשה ממכם, שימו את היד, בואו נחיה אותם. האישה פה כאן לידי עם דמעות בעיניים, זה פשוט כואב לי, כואב לי, כואב לי בלב. החיינו אותה, פשוט החיינו אותה. עכשיו היא תוכל להכין שפע של מתמים, קטניות, ויש כאן מוצרי חלב ועופות ודגים, הכל בזכותכם. ברוך השם, קודם דפקו לי על הדלת, ושמו לסל מצרכים עם כל השפע הזה, לכבוד שבת. אתם לא מבינים כמה זה עוזר למשפחות באמת. זה מציל, זה פשוט לפתח את הדלת ולחייך. ואומרים, העולם עומד על שלושה דברים. אחד מהם זה חסד, גמילות חסדים. זה גם גמילות חסדים וגם לתת חיוך לבן אדם שקשה יום. לתת לו חיוך על הלב, לראות שיש שפע, שיש לו מה לאכול, שיש לו מה להכין לילדים, נותן חשק. בלא מובן המילה. תודה רבה רבה לכל העוסקים למלאכה, שתמיד... השם ישלח לכם שפע, ברכה והצלחה. ממש ממש תודה רבה רבה. תודה רבה לרב ירון, תודה על האוכל שהבאת לנו. I would like to thank ארגון בעזרת השם, הרב ירון, הרב אפרים, for all the products that they sent us. We appreciate very much. ואנחנו לקראת שבת קודש, הלכנו לשמח משפחות. ארגון בעזרת השם, אתם יודעים, זה מפעל חסד מאוד ענק. ו... ומדי שבת ובחגים אנחנו עוזרים למשפחות כשיכולת,
שיהיה להם איך לעשות שבתות, וגם ביום יום שלהם הם צריכים מזון. אני כאן הגעתי למשפחה מקסימה, אימא עם משפחה ברוכת ילדים. המצב בבית מאוד מאוד קשה, הם לפעמים נמצאים בימים שהם ממש בפת לחם, והנה דאגנו להם פה למוצרי חלב, יש פה אופות ודגים, ויש כאן ביצים וקטניות, כמחים ועוד שלל מוצרים. תודה רבה לכולם, באמת זה מאוד מחמם את הלב, שיהיה לכם רק טוב. ברוך השם, מאוד משמח, ותודה רבה על הכל, והקדוש ברוך הוא ימשיך לכם ישועות, פרנסה בשפע גדול, שתמיד תהיו מהנותנים בעזרת השם. אנחנו עדיין בחלוקה למשפחות קשי יום, לבוא ולעזור להם לקראת שבת קודש, עם מפעל החסד הענק של הארגון בעזרת השם, והאימא כאן לידי, היא רוצה להודות לכם ולהגיד לכם תודה. תודה רבה לכם על השפע, זה עוזר מאוד, תתברכו מפי אל עליון. אני רוצה לומר תודה מעומק הלב, יש לי שיהיו בריאים 7 ילדים, וזה מחיה אותנו ומשמח אותנו מאוד, ועוזר לנו המון, והקדוש ברוך הוא ישלח לכם בחזרה בריאות ושמחה ונחת. תהיו אתם שלחים נאמנים, לשמח את אותם העניים, לשמח את אותם המסכנים, את אותם שבורי לב, את אותם האנשים ששבורים בגוף, להכניס להם קצת אור לחיים שלהם, להכניס להם קצת שמחה בין השכול, בין הכאב, בין המחלות, בין האיסורים ובין הצרות. תהיו שלחים נאמנים לשמח אלוקים ואדם.